שלום, בזמן האחרון מדברים עליי יותר מדי. אומרים שאני כאן, אומרים שאני שם, אומרים שאני בשמאל, אומרים שאני בימין. What the fuck are you talking about? על מה אתם מדברים בכלל? שום דבר, בקושי חיה. לא נותנים לי בשר, לא נותנים בשר. משעמם. כמה אפשר לראות זגור אימפריה, כמה אפשר? ימי אוסלו העליזים, הייתי בכל מקום, כל אחד הכיר אותי, היה באמת נהדר. אני זוכרת גם ימים שפינו בעזה, איזה כיף זה היה, תקופה טובה, אני פה מקום המדינה. ימי אוסלו, 77 אני זוכרת. זה היה ימים נהדרים. 77, בגין, איך אהבתי אותו. אבל איפה כולכם אתם, איפה? כמה אפשר לראות סיינפלד, עוד עונה ועוד עונה. אבל היום אני... יאללה, תנו משהו. שעמם.